אז אנחנו דיברנו על הנושא של לשאול שאלה מלאה. מה זה אומר לשאול שאלה מלאה? לדוגמה, נגיד שאתה רוצה לדעת, נגיד שאתה רוצה שאהבו אותך. ובגלל שאתה רוצה שאהבו אותך, רע לך מכך שלא אוהבים אותך. נגיד שאתה רוצה שאהבו אותך, ואז לא אוהבים אותך, אז רע לך מכך. ואז אתה לתומך שואל, למה אני רוצה שאהבו אותי? שאלה לגיטימית. למה אני רוצה שאהבו אותי? אז מה שאני אמרתי זה לשאול שאלה מלאה. במקום לשאול למה אני רוצה שאהבו אותי, לקחת נייר ולרשום עליו. אני רוצה שאהבו אותי. עכשיו לשאול את עצמך, מה ההפך של אני רוצה שאהבו אותי? ההפך של אני רוצה שאהבו אותי זה, אני רוצה שלא יאהבו אותי, או ההפך שאומר, לא אכפת לי אם יאהבו אותי או לא יאהבו אותי. נכון? לא משנה לי, זה או אני רוצה שאהבו אותי. או אני רוצה שלא יאהבו אותי, אני רוצה שישנאו אותי. או אני לא אכפת לי אם יאהבו אותי, ישנא לי. זה ההפכים האפשריים ל-אני רוצה שאהבו אותי. ובמקום להיות מטומטם ולשאול למה אני רוצה שאהבו אותי, אז תהיה קצת יותר חכם ותשאל למה אני רוצה שאהבו אותי ואני לא רוצה שישנאו אותי ולא אכפת לי אם יאהבו אותי, ישנאו אותי, תשאל שאלה מלאה. אוקיי? זה מה שצריך לעשות, זה השאלה מלאה. לדוגמה, אני לא רוצה להיות לבד. למה אני לא רוצה להיות לבד? תיקח נייר ותרשום, אני לא רוצה להיות לבד. מה ההפך שלו? לא אכפת לי אם אני לבד או אני רוצה להיות לבד. אז במקום לשאול למה אני לא רוצה להיות לבד, תשאל שאלה מלאה, תשאל למה אני לא רוצה להיות לבד ולא לא אכפת לי אם אני לבד או אני רוצה להיות לבד. זאת אומרת שאתה צריך לחזור אחורה לפני, ואתה כאילו אני שם אותך בלי הרצון ללבד, תחזור רגע אחד אחורה, תתנתק, אתה בתוך הבעיה שלך, תצא רגע החוצה. יש לך עכשיו אפשרות, אני כרגע, יש אותי, ואת הרצון שלי לא להיות לבד. זה לא אותו אחד, זה שניים שניים יש אותי, פלוס היד שלי יש אותי, פלוס המעיל שלי יש אותי, פלוס הרצון שלי. וכמו שיש אותי פלוס הרצון שלי לא להיות לבד, יכול להיות אותי פלוס הרצון שלי להיות לבד, יכול להיות אותי פלוס לא אכפת לי אם אני, האדישות שלי כלפי אם אני לבד או לא. אז מה קרה שהרצון לא להיות לבד נדבק אליי? למה לא נדבק אליי הרצון להיות לבד? למה לא נדבק אליי הרצון שלא אכפת לי? יש אותי פלוס עוד משהו, זה נכון דיברנו על זה? עכשיו מה שאני רוצה להוסיף לסיפור הזה הוא שהדבר הזה הוא קריטי מאוד סיבה. הנושא הזה שצריך לשאול שאלה מלאה ולהגיד את ההפך הוא קריטי מאוד סיבה. למה? כי בסופו של דבר, בסוף האחרון של כל השאלות של למה, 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 בסופו של דבר הבן אדם יכול לצאת מהלופ של כל התסביכים בעולם באמצעות זה שהוא שואל שאלה מלאה. השאלה המלאה היא התשובה לכל השאלות. ופעם, השאלה המלאה היא התשובה לכל השאלות. מי שלא שואל שאלה מלאה לא ימצא תשובות. בסוף כדי לצאת מהשכל, להיות אלוהים, לא יודע מה, בשביל זה אתה צריך לדעת לשאול שאלות מלאות. למה? בגלל שבסוף הפואנטה היא לצאת מהשכל, להשתחרר מה יש ואין. עכשיו, כל השאלות שאתה שואל, אתה תמיד שואל שאלה ואתה מקבל תשובה. למה אני רוצה, למה רע לי, כי ולא טוב לי, או לא משנה לי, כי משהו. לך את השאלה ואת התשובה. שאלה ותשובה, למה אני אוכל, כי אני רעב, משהו, בסדר? אבל יש שאלה אחת בעולם שאין לה תשובה. אבל אם תשאל שאלה מלאה, לא תהיה לך גם שאלה. השאלה היא התשובה. מה זאת אומרת? אם בן אדם ישאל את עצמו, למה אני מבדיל בין שלהן? אין איזה תשובה. אין תשובה על השאלה למה אתה מבדיל בין השם. אין איזה תשובה. לא משנה מה תעשה, אין איזה תשובה. אוקיי? השאלה האחרונה בכל השאלות היא למה אני מבדיל בין השם. עכשיו, לשאלה למה אני מבדיל בין השם, אין תשובה. כי אם אין הבדל בין השם, אז אין כלום, ואם אין כלום, לא יכול להיות סיבה למה אתה מבדיל בין השם, ולא ניכנס את זה עכשיו. מה שמעניין זה הפואנטה האחרת. שכשאתה מתרגל לשאול שאלה מלאה, אז במקום לשאול את עצמך, למה אני מבדיל בין יש להן, אז אתה תשאל את עצמך, למה אני חושב שיש הבדל ולא, אני לא מבדיל. עכשיו, אם רק תבין מה ההפך של להבדיל, יהיה נגמר המשחק. זאת אומרת, עצם, אם תצליח לשאול שאלה מלאה, יצאת במשחק, זהו. אתה לא צריך למצוא תשובה, אתה לא צריך למצוא תשובה על השאלה למה אתה מבדיל בין יש להן.
צריך להבין את השאלה למה אני מבדיל בין שלהן, להבין אותה באופן מלא, שכשתגיד למה אני מבדיל בין שלהן, שיהיה לך בראש ולא, אז ברגע שיהיה לך בראש את הלא מבדיל, בשנייה שאתה מבין מה זה לא להבדיל, אומר, למה אני מבדיל? אולי אני אפסיק להבדיל, בשנייה שאתה נכנס להפך של הלהבדיל, נגמר המשחק, אתה לא צריך למצוא תשובה. עצם זה ששאלת שאלה מלאה, סיימת את המשחק. זה שאלה שאין לה תשובה, לא מחפשים לתשובה, בסך הכל מנסים לשאול את השאלה בצורה נכונה. אם תשאל את השאלה למה אני אבדיל בין שלהם בצורה נכונה, סיימת את המשחק, זהו. לא. לא צריך תשובה. אבל זה בתנאי שאתה מתרגל לשאול שאלה מלאה. אתה רוצה להסביר? לא. אז להסביר בכל זאת. למה אתה לא רוצה להסביר ולא רוצה להסביר או לא משנה לך? מה המהות של מה שאמרתי עכשיו? מה אתה בכל זאת? שאלה אחרונה או באופן כללי? עכשיו, מה שאמרתי עכשיו. שאתה שואל שאלה מלאה, אז אתה דיברת על היבט שכשאתה מגיע לסוף, אז זה נעשה קריטיקה, אז אתה שוקל את ההפך, זה שאלה שאין לה הפך, ואז זאת התשובה. קודם כל, אני לא אמרתי שזה נעשה, אמרתי שזה נעשה קריטי? אמרת שזה קריטי מאוד סיבה. אמרתי שזה מחויב המציאות. אבל מה הסיבה? לא קריטי, כאילו זה... אין, בלי זה. אמרת שזה קריטי לגבי השאלה האחרונה. כן, ולמה באמת? מה הסיבה? מה אני טוען טענה? השאלה האחרונה היא שאלה שאין לה תשובה. אין לה תשובה מחוץ עלה. אין לה הפך, כאילו. לא יודע מה זה אין לה הפך. אין לה תשובה מחוץ עלה. כל שאלה יש תשובה. מה זה? כיסא. מי הוא? הוא. יש שאלה? תשובה. שאלה? תשובה. אבל, יש שאלה? אין לה תשובה. מה נעשה? אז מה אני אומר? שואלים את השאלה על השאלה הזאת, למה אני מבדיל בין יש להן, אבל אם אתה שואל את זה בצורה מלאה, ולא מה, ומה ההפך של, צריך לחשוב מה ההפך של הבדל בין יש להן, אז זה עושה מה שזה עושה. כן, מה שאני מחדד לכם, שתבינו שבסוף, לטענתי, בשיטה, בסוף זה קריטי שתשאל שאלה מלאה, כי הגאולה שלך תלויה בשאלה המלאה. בסוף, כשאתה אומר למה ככה ולא ההפך, ולא ההפך, המחשבה על ההפך אמורה לפתור לך את כל הבעיות בחיים. עצם זה שחשבת על ההפך. עכשיו בוא נחזיר אותנו עוד פעם לכדור הארץ. בהנחה שאתה שואל את עצמך למה אני לא רוצה להרגיש לבד, למה אני לא רוצה להיות לבד? מה שקורה, אתה בתוך הדמות של מישהו שלא רוצה להיות לבד, ואתה אומר, למה אני לא רוצה להיות לבד? למה? כי לבד זה רע. למה רע לי? כי אני לבד, אני לא רוצה להיות לבד. כשאתה שואל את עצמך, למה אני לא רוצה להיות לבד, ולא, אני רוצה להיות לבד. לא אכפת לי אם אני לבד. כשאתה שואל את זה, אתה מכניס את עצמך לתוך דמויות נוספות. אתה יוצא מהצורה של, אני לא רוצה להיות לבד, ומתחבר לצורה של, אני רוצה להיות לבד. לא אכפת לי אם אני לבד. זאת אומרת, עצם המחשבה על השאלה, היא פותרת את הבעיה. כי אם אתה אומר, למה אני לא רוצה להיות לבד, וזהו, אז אתה בתוך זה. אתה לא חושב עוד, אין לך, אתה נעול על זה שככה זה וזהו. למה אני חושב שצריך זוגיות? אולי אני חושב שצריך לא להיות בזוגיות, אולי אני חושב שזה לא משנה. כשאתה שואל את זה, אוטומטית, בתוך כדי שאתה שואל את זה, אתה מזדהה עם הצורה שהפוכה לצורה שיש לך כרגע במוח. יש לך כרגע בראש צורה, אני חייב שאוהבו אותי, והמחשבה, אני חייב שלא יאהבו אותי, או הצורה שאומרת, לא אכפת לי אם אוהבים אותי, אין לך אותה בראש. אתה אומר, למה אני רוצה שאוהבו אותי, ולא, לא אכפת לי אם אוהבו אותי או לא, ולא, אני רוצה שלא יאהבו אותי, כשאתה אומר את זה, אתה מתחבר לזה. ולכן, שנייה, ולכן, גם צריך לשאול שאלה מלאה, אבל, אני אחדד עוד יותר, לא רק שאלה מלאה, גם לפרט ולנמק. אתה, נגיד, שואל את עצמך, למה אני רוצה את הבחורה? כי אני רוצה שהיא תאהב אותי. אז אם אתה מפגר, או מסכן, תבחר, אז אתה אומר, למה אני רוצה שאוהבו אותי? אוקיי, אז אתה אומר, אוקיי, למה אני רוצה את הבחורה? כי אני רוצה שהיא תאהב אותי. ואז אתה לוקח את המילים, אני רוצה שהיא תאהב אותי, ואתה הופך את זה ל... אני רוצה שיאהבו אותי, ואז אתה שואל באופן כללי, למה אני רוצה שיאהבו אותי? אז זה לא השאלה הנכונה, אתה צריך לשאול את עצמך, אני רוצה ש-X תאהב אותי. מה ההפך של זה? אני רוצה ש-X תשנא אותי, או לא אכפת לי אם X תאהב אותי או תשנא אותי. אז במקום לשאול למה אני רוצה שיאהבו אותי, תשאל למה אני רוצה ש-X תאהב אותי, ולא
אני רוצה ש-X תשנא אותי, או לא אכפת לי אם X תאהב אותי ותשנא אותי. עכשיו, אז אם אתה מפגר, או מסכן, אז לך אתה תשאל, למה אני רוצה ש-X תאהב אותי, ולא, לא אכפת לי אם תאהב אותי או לא תאהב אותי, או אני רוצה ש-X תשנא אותי. למה? זה כזה כי אתה מפגר, למה? כי אתה יכול לשאול את זה יותר מפורט. תיקח, אני רוצה שהיא תאהב אותי, ותפרט את זה עוד יותר. אני רוצה שהיא תאהב אותי, ושהיא תגיד לי כל בוקר שהיא אוהבת אותי. מה ההפך של זה? אני רוצה שהיא תשנא אותי, שהיא כל בוקר תגיד לי שהיא שונאת אותי, או לא אכפת לי מי כל בוקר תגיד לי שהיא אוהבת אותי או שהיא שונאת אותי. תשאל את כל השאלה הזאת, תשאל, שלום, אני רוצה לדעת, למה אני רוצה ש-X תאהב אותי, ותגיד לי כל בוקר שהיא אוהבת אותי, ולא. לא אכפת לי אם היא תגיד לי כל בוקר שהיא תאהב אותי ושתונת אותי, ולא, אני רוצה, למה אני לא רוצה שהיא תשנא אותי ושתגיד לי כל בוקר שהיא שונת אותי? תפרט את זה, את כל השאלה באופן מלא לפרטי פרטים. יש עוד הפכים. הפכים המרכזיים. אני רוצה שהיא תאהב אותי, ההפך של זה, אני רוצה שהיא תשנא אותי. ואני אומר, תפרט את זה, תרחיב את זה. למה לפרט? אפשר לספר סיפור שלם, אני רוצה ככה וככה, ואז אתה אומר להפוך את כל הסיפור. כן, כן, כי זה מכניס אותך. כי זה מוציא אותך מהמחויבים שלך, כי אתה בעצם תוך כדי שאתה שואל את השאלה, אתה מספר לעצמך סיפור אחר, אתה נכנס, אז אתה פשוט מדמיין, שהיא אומרת לה, אתה מדמיין, שאתה קם הבוקר, שהיא אומרת לך שהיא שונאת אותך, ושאז אתם לא עושים ככה, ואתה מספר את הסיפור, אתה אומר, מה, למה אני לא רוצה את זה? בדרך אגב, זה גם יעזור לך לא להיכנס ללופ, כי הרבה פעמים מה שקורה, זה למה אני רוצה שהיא תאהב אותי? כי אם היא תאהב אותי, אז שהיא תקום הבוקר ותגיד לי שהיא אוהבת אותי. אוקיי, ולמה אני רוצה שכשהיא תקום בו כדי לשאול אותי? כי אז אנחנו נהיה ביחד. לא, לא, אז תשאל שאלה מפורטת. למה אני רוצה ש-X תאהב אותי, ותגיד לי בבוקר שאוהבת אותי, ושנהיה ביחד, ולא, לא אכפת לי אם X תאהב אותי, ולא אכפת לי אם היא תגיד לי שאוהבת אותי, ולא נהיה ביחד, או למה אני לא במצב שבו אני בכלל רוצה שהיא לא תאהב אותי, ושלא נהיה ביחד, ושהיא לא תגיד אותי, אני בכלל רוצה שנהיה, אני בכלל רוצה שנהיה לא ביחד, ושהיא תשנא אותי, מה שלא אכפת לי. המהות של ההצעה שלי היא, לא רק תיקח את ההפך, ותשאל אותו, אלא תפרט אותו לפרטי פרטים. ככל שאתה מפרט את ההפך לפרטי פרטים יותר, ככה אתה יוצא יותר מהצורה שבה אתה נאחז. בעצם זה שאתה תשאל את השאלה, גם אם לא תמצא תשובה, ב-100% שאתה תשתחרר. יותר מזה לא צריך יותר כלום, זה הגור, גילית את כל הסוד. כן, גאוני. עכשיו תעשה את זה. זה בעצם, אוקיי. זה בעצם הקיום שלי, עצם זה שאני כרגע אומר אני קיים, זה יושב עוד על מיליון ואחד דברים, שהם לא מפורקים. אל תלכי למשהו פילוסופי, מה שאני אמרתי, הבנת אותי? לא פילוסופי, יש לי משהו פשוטה. מה שאני אמרתי, הבנת פרקטית, מה לעשות? יפה, אז דוגמה, במקום למה אני רוצה לעשן, מה צריך לשאול? במקום לשאול למה אני רוצה לעשן, צריך לשאול למה אני רוצה לעשן, ולא, לא אכפת לי אם אני רוצה או לא רוצה לעשן, או אם לעשן או לא לעשן. לא. ולא, אני רוצה לא לעשן. יפה, עכשיו אם אתה תשאל את זה ככה, אז לדוגמה אתה לא תוכל לתת תשובה, כי אם אני לא מעשן, אני עצבני מזה שאני לא מעשן. כי באפשרות שאתה רוצה לא לעשן, אתה גם לא עצבני אם אתה לא מעשן. הרי שואלים מישהו, ולמה אתה מעשן? כי אם אני לא מעשן, אני עצבני. למה אתה עצבני? כי אני רוצה, כי אני לא מעשן. אבל אם אתה אומר כן, אבל אם הייתי באופציה של לא אכפת לי אם אני מעשן או לא, או שהייתי באופציה של אני רוצה לא לעשן, אז היה לי טוב מזה שאני לא מעשן. וזהו. אבל נתתי עוד עצה, מה עוד עצה הייתה? לפרט. לפרט. לפרק ולנמק. גם בלפרט יש הרבה פירוטים, אבל תזכור את המילה לפרט. כי לפרט, אתה צריך לדעת איך לפרט. לדוגמה, למה אני רוצה לעשן? כי אם אני לא מעשן, משעמם לי. אוקיי. אז צריך לשאול את זה, אז יש פה הנחות יסוד. שמשעמם לך אם אתה לא מעשן, ושאתה לא רוצה ששעמם לך אם לא תעשן, ושאתה לא רוצה ששעמם לך, ושהסיגריה גורמת לך לעשן ולכן אתה מעשן. ובהפכים אנחנו יכולים לשאול כמה שאלות. שאלה אחת, למה משעמם לי, ואני לא רוצה ששעמם לי ואני מעשן, ולא, לא משעמם לי, או לא אכפת לי משעמם לי. יש פה גם כל מיני וריאציות של הפכים. הפך אחד זה מה אכפת לי משעמם לי. הפך שני זה אם משעמם לי, האם אני חייב סיגריה. בסדר, לא ניכנס עכשיו לזה, רק תזכור המילה לפרט. תיקח את הדבר, תביא את ההפך שלו, תפרט אותו, תכתוב ספר על ההפך שלו, שים את זה על השולחן ותשאל מה רע בזה.
אני פשוט מתחיל להבין את ההיגיון הזה, איפה אני פשוט הולך להיעלם. אני מתחיל להבין את ההיגיון. תיזהר, שלא תעלם לנו. אז בעצם מה שקורה בתהליך הזה, אני פשוט מקייל את החשיבה שלי לדבר הזה. לא בדיוק מה הקשקושים האלה, תעשה את זה, מקייל, אל תקייל, תעשה את זה, תעדכן מה יצא, בסדר? אני כבר מבין בשכל מה יצא. סיימת את זה? בדקת? סיימת? צריך לבדוק. אל תבדוק. זה הבנו את הסיפור, מה אתה רצית לשאול? רציתי לשאול, מה שאמרת לגבי השאלה, בסוף, זה נשמע כאילו פשוט וקל, ואז... לשאול את עצמי, האם באמת זה פשוט וקל? מה פשוט וקל? לשאול את השאלה השלמה, כמו שצריך, ואז פתרנו את כל הבעיות. השאלה היא כזאת, האם אני צריך לעשות איזה הכנה, מכל... לא, תנסה, לך תרים את זה עכשיו, אם תצליח, סבבה. אני טוען שכשאתה שואל למה אני מבדיל בין השלם, אתה לא מבין את השאלה, זה מה שאני טוען. כי כשאתה אומר ולא לא מבדיל, בתוך המחשבה של ההפך, של הלא מבדיל אתה עדיין מבדיל, בשניהם אתה מבדיל, אתה לא באמת שואל את זה. אז מה אני צריך לעשות כדי לשאול באמת? צריך שכל. זה רזולוציה, זה הרזולוציה הכי גדולה שיש בעולם, זה הזום אין הכי גדול שיש, הזום אאוט הכי גדול, מה שאתה רוצה. אין דבר יותר קשה מזה, אין משהו יותר אבסטרקטי מזה, אין משהו יותר ממשי מזה, זה מה שאתה רוצה. אין יותר מזה. המקסימום, הגעת לזה, סיימת הכל. אז צריך לעשות את הכל עד לשם. שזה אומר, לפתח את השכל? כן. השאלה המלאה באין הבדל, בעין של דרך, השאלה המלאה אמורה להיות למה אני מבדיל, ואז לדבר על כל העולם שלך בעצם, ואז אתה צריך להפוך את כל זה. למה אני מבדיל, ואז מתוך זה יש את הקיום שלי, ואז מתוך זה, ולא. כי העין הזה שאתה שמגיע, שמגיעים לשאלה, למה אני מבדיל, זה אחרי... כאילו כל החקירה, זה אמור לכלול... גם עכשיו אתה לא מבין מה אנחנו אומרים, שאתה אומר, אורגע, תמשיך עוד המשפט. זה אמור לכלול את כל הצורות שמעל, שההבדל יוצר בעצם, שיש הבדל, הוא יוצר את כל תפיסת המציאות. אז השאלה המלאה אמורה להיות, למה אני מבדיל, שמתוך ההבדל הזה יוצא כל... כאילו ברור, מה... בשאלה למה אתה מבדיל כלול הכל. אז בעיקרון היית אמור לספר את כל... כל הקיום שלך, את כל מה שאתה יודע. לא, אתה לא צריך, כי השאלה למה אתה מבדיל מייצגת אצלך את הכל. בסדר. אבל עוד פעם, נכון להיום, בן אדם ששואל את עצמו למה אני מבדיל, הוא בעצם יש לו בראש תמונה של מישהו מבדיל, תמונה של מישהו לא מבדיל, הוא אומר לעצמו, אוקיי, למה אני בתמונה הזאת של הוא שמבדיל, ואני לא בתמונה של השולחן שלא מבדיל, בתמונה של הוא שלא מבדיל, שזה אחדות השקרית, אתה מדמיין מישהו שלא מבדיל, אתה אומר, תראה, אני מבדיל בין יש לאין, מבדיל בין יש, אין, מבדיל. אוקיי. מי לא מבדיל? הנה, הקיר לא מבדיל. אז למה אני מבדיל ואני לא כמו הקיר שלא מבדיל? שאלה גאונית, חכמה. אבל איך שהקיר תופס את המציאות זה תפיסה של אחדות שקרית. וגם כשאתה אומר למה אני כמו בקיר, אם הקיר לא מבדיל, אז, יש, אז זאת אומרת שהוא שונה ממבדיל. אז הוא עדיין לא בשלם, הוא לא באחד. אתה צריך לא להבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אז אתה אומר, אוקיי, אז בוא נשים מישהו שמבדיל, מישהו שלא מבדיל. אז עוד פעם, בשניהם אתה באיזה הבדלה. להבין את השאלה הזאת זה הדבר הכי מסובך בעולם, וגם הדבר הכי פשוט בעולם. למה זה הכי פשוט בעולם? למרות שזה נראה לכם הגיוני, זה עדיין נכון. כי אם אתה תפסיק להתאמץ בכלל, אתה תבין את זה. אתה צריך להתאמץ כדי לא להבין את זה. אתה עכשיו מתאמץ לא להבין את זה. המוח שלך מתאמץ... לא להבין את זה, כי אם הוא יפסיק להתאמץ לא להבין את זה, הוא ייעלם. זה גם בכל האמת, אבל זה חלק מהאמת. האמת היא שיש בתוכך מנגנון שמתאמץ להבדיל. כאילו אם תפסיק להתאמץ, אתה לא תבדיל. להבדיל זה פעולה. אם תפסיק להתאמץ, אתה לא תבדיל. זה רצוני? למרות שזה נראה מאוד מאוד קשה לא להבדיל, אבל הפוך, זה יותר קשה להבדיל, כי לא להבדיל, לא צריך להתאמץ, אתה לא מבדיל, אתה כלום. לא להבדיל בכלל. טוב, השורה התחתונה, תשאל שאלה מלאה, זה השורה התחתונה. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה לשאול, למה אני חושב שאני לא אתרגל את זה, ולא, שלא אכפת לי אם אני אתרגל את זה או לא אתרגל את זה? זה לא ההפך, יש שאני לא אתרגל את זה, ויש לא אכפת לי, זה יש אכפת לי ולא אכפת לי ואני רוצה שלא. מה זה קשור? זה לא אותם הפכים, זה לא הפכים בכלל. יש למה אני חושב שאני לא אתרגל את זה, ולא אתרגל את זה. מה קשור לא אכפת לי עכשיו, אין פה לא אכפת לי. זה חלק מהם. לא, התרגל את זה חלקית נגיד, זה ההפך, אבל מה קשור לא אכפת לי, לא אכפת לי זה לא קשור עכשיו. לא אכפת לי זה מתייחס לרצון שלך, זה לא מתייחס למציאות.
כן, אז מה השאלה שלך? למה אתה חושב שלא תתרגל את זה? אל תתרגל את זה, לא אכפת לי למה. כאילו... לא, רציתי לשאול את זה נכון. אתה בסוף תתרגל את זה, במאה אחוז שכשאתה תשאל שאלה ואתה תיתקע, אתה מתישהו אם תזכר למה שאמרתי, אתה תיישם את זה, ואם לא, תתעקש, תתרגל את זה בכל מקרה. לא, אני לא יודע. אז בוא נחזור עוד פעם. במקום לשאול את עצמך, למה אני רוצה... רגע, במקום לשאול את עצמך, למה אני רוצה... מה אתה רוצה? את זה, למה אני רוצה לחיות, נגיד? אל תשאל, למה אני רוצה לחיות? למה אני כל כך רוצה לחיות? אל תשאל את זה כבר. אני שאל, למה אני רוצה לחיות ולא, לא אכפת לי אם אני אחיה או ימות, או אני רוצה למות, למה? כי אם הייתי רוצה למות, או לא היה אכפת לי אם אני מת או חי, אז מה הייתה הבעיה? ככה תשאל. מה אתה רוצה לשאול? השאלה הזאת תופסת גם בקשר למה אני רוצה את הבחורה הזאת ולא את זאת גם? כן, אבל זו שאלה יותר חלשה. בדרך כלל, כשאתה סובל מכך שאתה רוצה מישהי, בדרך כלל, מה שאתה תרצה, זה לא שנגיד לך מה אתה צריך אותה, תיקח מישהי אחרת. בדרך כלל אתה תרצה שנגיד לך, אתה לא צריך אף אחת. כי אם אתה סובל מזה שאתה רוצה אותה, אתה לא תרצה שנגיד לך, טוב, טיפול המלכודת של מישהי, עכשיו תרצה מישהי אחרת, אתה תסבול באותה מידה. אבל מה שאמרת זה נכון, למה אני רוצה אותה שהיא, נראית ככה וככה, ואני לא רוצה אותה שהיא נראית ככה וככה, תפרט את זה מלא. כן, שאלה מלאה. מה את רוצה לשאול? זה נכון להגיד שפשוט להסתכל על כל האופציות שיש לי בכל דבר, כאילו נגיד אני שואלת, אומרת משהו, אז פשוט להסתכל על הפוטנציאל של מה הייתי יכולה להגיד באותו רגע, ואז לראות את הפוטנציאל, ואז לראות למה דווקא התממש זה, או משהו. היית חייבת להחליף מושגים, מה שדיברנו קודם, הבנת? לא, כי זה מושגים, כן, רק. סבבה, יש לך שאלה מה שדיברנו קודם, אבל המושגים של מה שדיברנו קודם. המושגים האלה נכונים? אולי. אוקיי, טוב. מה אתה רוצה להגיד? טוב, זה הבנו? מה אתה רוצה להגיד? קשר ללופים. אני פשוט לא בטוח שגם אם שואלים שאלה מלאה, זה... זה מונע לוקים, מה שלי עזר, שבהפך הייתי רואה איך זה משפיע על הקודם. אם לא הייתי מציין את זה, יכולתי לחזור ללוק. אתה מבין מה אמרתי? מה המהות של לוק? המהות של לוק זה שאתה שואל שאלה, ואתה לא באמת התכוונת לשאלה, אתה שאלת את זה ככה. כאילו, אתה אומר, בוא נניח שאני אפסיק להאמין באלוהים, מה יקרה? אוקיי, ואז אני יכולה, אוקיי, ומה הבעיה? ואז אני אמות, אוקיי, ומה הבעיה? ואז אני אכנס לאלוהים יעניש אותי בגיהנום. זה בערך משהו כזה. אני שואל לא. אם לא הייתי מאמין באלוהים, שזה אומר שלא הייתי חושב שיש גיהנום, אז מה הבעיה? אז אני יכול להגיד, אם אני מותן להיכנס לגלל עכשיו. מי לדוגמה, איפה יש את הלופ הזה במקום אחר? אני חושב אשמה אני קיים. מכיר את הסיפור הזה? זה נגיד תרמית. למה זה תרמית? למה משפט החכם שאמר אני חושב אשמה אני קיים? למה זה משפט תרמיתי? אני חושב, אשמה אני קיים, נכון? אם לא הייתי חושב, אם לא הייתי קיים, איך אני חושב? נכון? אני חושב, אשמה אני קיים. איך אני יודע שאני קיים? כי אני חושב. נכון? איך אני יודע שאני קיים? כי אני חושב. אני חושב, אשמה אני קיים. ישב האיש החכם ושאל את עצמו, איך אני יודע אם אני קיים או לא? אולי אני לא קיים. אני חושב, אם אני חושב, סימן שאני קיים, נכון? זה מפגר. למה? כי בוא נשאל שאלה מלאה. אני חושב אשמה אני קיים. זאת אומרת שיש לך ספק אם אתה קיים או לא, נכון? אז בוא נשאל ככה. האם אני קיים או שאולי אני לא קיים? תשובה. אני חושב אשמה אני קיים. נגיד, עכשיו זה לא יכול לתפוס. למה? כי אם אני לא קיים, אני גם לא חושב. האם אני קיים... ואז אולי אני חושב, או שאולי אני לא קיים. עכשיו, באופציה שאתה לא קיים, אתה גם לא חושב. לכן זה שאתה חושב, זה לא הוכחה שאתה קיים, כי אתה בעצם גם שואל מי אמר שאני חושב בכלל. אתה לא אמרת את זה? מה? אני חושב. אני חושב שאני קיים, אבל אני לא חושב. אתה לא אמרת את זה? מההתחלה. היום היה איש שקראו לו, איך קראו לו? דקארט. שהוא שאל שאלה. האם אני קיים? תראה איך הוא נצמד לאמת, איך הוא הייתי לספק. הוא שאל, האם אני קיים? הוא היה איש אמיץ, הוא היה מוכן להטיל ספק בזה שהוא קיים.
אז הוא אמר לעצמו, אני חושב. הוא אמר, איך אני יודע אם אני קיים או לא? וואלה, אני חושב, סימן שאני קיים. נכון? עכשיו, בוא נניח שהוא היה שואל באמת את השאלה אם הוא קיים. זאת אומרת, שאל לו בראש, אני קיים? אמר לו, אני לא קיים. עכשיו, אם אני קיים, יכול להיות כל מיני דברים. אם אני לא קיים, אני יכול לחשוב? אם אני לא קיים, אני יכול לחשוב? הוא עצמו חושב שאם הוא חושב משמע הוא קיים, זאת אומרת שהוא חושב שאם הוא לא קיים, הוא לא יכול לחשוב, נכון? זאת אומרת שאם אתה באמת לוקח כאופציה, אולי אני לא קיים, אז אתה בעצם גם צריך לקחת כאופציה, אולי אני לא קיים ולא חושב. אולי אני, אני אומר לדקארט, אוקיי, מה, בוא נרשום תרחיש, לא, שנייה, יושב כאן בבוקר דקארט, יושב דקארט בבוקר, צופט אותו יתוש. מה הוא אומר, אני קיים, ואז הוא אומר לעצמו, רגע, אולי זה שצופט אותי יתוש זה לא אמיתי, אולי אני לא באמת קיים, איך נדע? אז הוא אומר, אני חושב, אבל זה שאתה חושב זה בדיוק כמו זה שעוקץ אותך יתוש. בוא ניקח נייר, נרשום, אני קיים, אני לא קיים, אני קיים ואני חושב, אני לא קיים ואני לא חושב. עכשיו אתה אומר, בוא נבדוק, האם אני קיים וחושב, או שאני לא קיים ולא חושב. איך אתה יודע שאתה קיים וחושב? אולי אתה לא קיים ולא חושב? איך אתה יודע את זה? עכשיו אתה לא יכול להגיד כי אני חושב, אז מה אם אתה לא חושב? באופציה שאתה לא קיים, אם אתה באמת מתאים לספק, אולי אתה לא קיים, אז בלא קיים גם יש לא חושב. בלא קיים אין חושב. ולכן כשאתה שואל האם אני קיים, אם אתה שואל את זה באמת, אז לשאול האם אני קיים, מקיף בתוכו האם אני קיים, או שאולי אני לא קיים ולא חושב, אז אתה לא יכול להגיד אני חושב. אין חושב, מה אומר שאתה לא חושב? מה עם האופציות לא קיים וחושב, או קיים ולא חושב? מי ששאל את השאלה, בדיקה ששאל את השאלה, אני חושב משמע אני קיים, שאמר את האמירה הזאת, הוא חשב שאם אתה חושב, בהכרח שאתה קיים, כי לא יכול להיות שלא תהיה קיים ותחשוב, זה מה שהוא חשב. ולכן מנקודת מבטו שלו, ששאל ושענה, השאלה והתשובה הן טיפשיות. כי אם הוא לוקח כאופציה שאולי הוא לא קיים, אז בלא קיים כולל בתוכו גם אתה לא חושב. זה כל מה שאמרתי, האם יכול להיות קיים וחושב, חושב לא מעניין אותי, זה נושא אחר. אבל נגיד שאני חוקרת, אז לרשום גם את האופציות האלה, כאילו לעשות כל מיני צורים. אל תעשי מה שבא לך, אנחנו עכשיו דיברנו עליו. לא, שאני יכול לעשות את זה. אם זה נראה לך הגיוני, אז כן, ואם לא, לא. יכול להיות מישהו שחושב אם הוא לא קיים, איך יכול להיות? יכול להיות שולחן לבן בלי שהוא שולחן? איך זה יכול להיות? אני חושב, אם אין אני, איך אני חושב? מה זה חושב? מי חושב? אתה הבנת את הנואנס שאני רק... מה הנואנס? אתה אומר... שמה שעזר לי, הנקודה הספציפית שעזרה לי, זה שבהפך, אם הוספתי את המידע הזה על איך זה משפיע על הצורה שלפני. מה שאתה אומר זה אמת, אבל זה משהו שאמור לקרות מעצמו. מה שאמרת זה אמת, מה שאמרת זה אמת, אבל זה אמור לקרות מעצמו. למה? כי אם אתה רושם על הנייר, רושם, למה אני לא רוצה להיות לבד? ואז אתה רושם, אוקיי, יש אני, אתה רושם אני, לא רוצה להיות לבד, לא אכפת לי אם אני לבד, רוצה להיות לבד. אוקיי, בוא נמשיך בזה. ואז אתה אומר, אוקיי, כי אם אני לבד, אז? אז... אתה, אני לא מערכת את עצמי, דוגמה. אוקיי, אבל איפה נשים את זה? כי אם לא אכפת לי אם אני לבד. כי אם לא, הפוך, כי אם לא אכפת לי אם אני מערכת את עצמי, אז לא אכפת לי יותר. אם אתה מתחיל, למה אני לא רוצה להיות לבד? כי אם אני לבד, יהיה לי רע איזה משהו. בסדר? שעמם. כי אם אני אהיה לבד, שעמם לי. בסדר? אם אתה מתחיל בככה, אתה מהר מאוד יכול להגיע ללופ מסיבות שונות. אבל אם אתה תעשה הפוך, כי אם לא היה אכפת לי אם אני לבד או לא, או שהייתי רוצה להיות לבד, אם אתה מתחיל משם, אז אתה מראש בונה את הבניין על מחשבה שאומרת לא אכפת לי אם אני לבד. אתה מתחיל מתוך אני לא אכפת לי אם אני לבד או לא. הנקודת מוצא שלך היא שונה. לא, אבל התשובה לזה היא, אז אין בעיה במקרה הזה, אם לא אכפת להיות לבד. נכון, אז למה אתה לא במצב שלא אכפת לך להיות לבד? ואז אני עונה, כי אז רע לי, כי אז משעמם לי. אוקיי, כי אז משעמם, אבל יש פה גם כן כמה אנחנו עושות שמשעמם. אני לא יכול לפנות על הצד דעות הבניין, אני חייב לפנות הבניין על הבעיה, על מה שאני חושב ש... לא, אתה יכול להגיד, כי אם לא היה אכפת לי, אז הייתי לבד, ואז אני משעמם, נגיד. אם לא היה אכפת לי... אם הייתי רוצה להיות לבד, או שלא היה אכפת לי אם אני לבד, אז הייתי לבד, ואז היה לי משעמם. ואז כללת כבר. סבבה, אז בוא נמשיך. עכשיו, אנחנו יכולים לשאול האם מחויב שיהיה לך משעמם. אז בוא נשאול מה אכפת לך שמשעמם. בוא נשאל האם מחויב שיהיה לך משעמם. אז
לדוגמה, האם מחויב שאם תהיה לבד ישלם לך? עכשיו, אז התשובה יכולה להיות כן, כי אני לבד. כן, כי אני רוצה חברים. כן, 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 התשובה תהיה כן. למה שלך אתה לבד? כי אני לבד, כי אני בלי חברים. יפה. אבל אם התחלנו מהטבלה האמצעית, מהעמודה האמצעית, כי אם לא היה אכפת לי אם אני לבד או לא, או שהייתי רוצה להיות לבד, ואז הייתי לבד, אז למה אני משעמם? אתה לא יכול להגיד, כי אני רוצה חברים. אנחנו התחלנו מתוך מקום, בהנחה שאתה לא אכפת לך. בהנחה שאתה לא... לא אכפת לך אם אתה לבד. בהנחה שאתה רוצה לבד. שם אין תשובה, אבל שם אין בעיה. אין שם תשובה. אם לא אכפת לך... המחויב שלנו הוא שלא תיכנס ללופ כרגע. לא אמרנו איך זה מקדם אותך לתשובה. מבחינתי אין תשובה, לא אכפת לי מה תשובה. לא, אבל שם אין חקירה בכלל. אין... אפשר להיכנס ללופ. המטרה שלנו היא... שאתה לא תיקח משהו, תשאל מה הסיבה שלו, אוקיי? תגיע לאיזה סיבה, תגיע לאיזה סיבה, ואז נשאל לך מה הסיבה שלו, תחזור אחורה להתחלה. זה המטרה שלה. אוקיי? יפה. אז את זה אנחנו מונים באמצעות, כשאומרים מה, למה זה ככה, ולא ההפך. כשאז, במקרה של ההפך, לא, זה לא היה ככה. אתה לא תגיע ללופ. ללופ לא תגיע, האם זה מקדם אותך לתשובה? אני לא בטוח, אם אתה לא תגיד מה יקרה להוא, אז אתה יכול להיכנס ללופ, גם אם תגיד... בוא תתן דוגמה, אתה רוצה לתת דוגמה משהו ממשי? אתה רוצה לתת דוגמה ללופ? הוא רוצה את הבחורה כדי לא להיות לבד, למה לא רוצה להיות לבד? כי אין לי בחורה, אוקיי? זה לופ. אוקיי, למה אתה רוצה את הבחורה? למה אתה רוצה אותה? כי אני לא רוצה להיות לבד. למה אתה לא רוצה להיות לבד? כי אני מרגיש בודד. למה אתה בודד? כי אני בלעדיה. אוקיי, בוא נבדוק עם מה שאני אומר, אם זה יעבוד או לא. למה אתה רוצה את הבחורה, ולא, לא אכפת לך אם אתה עם הבחורה או לא, או אתה רוצה לא להיות איתה, כי אם לא היה אכפת לי אם אני איתה או לא, או שהייתי רוצה להיות בלעדיה, אז... אם לא אכפת לי אם אני... אם... כל... אתה לא יכול להיכנס פה ללופ, אין אפשרות. זאת אומרת, אני רוצה אותה. כי אם לא הייתי רוצה אותה, או שהייתי רוצה להיות בלעדיה, מה הייתה הבעיה? לא, אני לא מבין את זה. אז לא הייתה הבעיה. נכון, אז למה אתה רוצה אותה? אתה אמרת, שלום, אני רוצה אותה. נכון? למה אתה רוצה אותה? למה לא אכפת לך אם אתה איתה או לא? איזה בעיה היא פותרת לך? זה בתוך לופ של ביצה ותרנגולת, אתה יוצא מהלופ הזה בכלל. אתה אומר לך, מה קדם למה? שהיה לי רע. בלעדיה ובגלל זה התאהבתי בה, או שבגלל שהתאהבתי בה, בגלל זה רע לי בלעדיה. מה היה קודם? קודם הרגשתי בודד, אז הציל אותי ואהבתי אותה, או שקודם אהבתי אותה, ואז שהיא הלכה, אז הרגשתי בודד. אז הציל אותי, מה היה קודם? אני אומר, לא אכפת לי מה היה קודם. זרוק את זה לפח, צא החוצה בכלל. אין את הלופ הזה, הבא, תסביך הזה נגמר. כשאתה מזדהה עם המחשבה שאומרת, לא אכפת לי אם אני איתה או לא, אז יצאת מהמחשבה, יצאת מהלופ שמזין את עצמו. כן, לא, אבל במציאות שלי, לצורך העניין, כשאני בתוך חקירה, זה רק מצב היפותטי שבו לא הייתי רוצה אותה, ואז שלא הייתי רוצה... אני חושב שאולי אני מבין מה אתה אומר. תקשיב, כשאתה שואל למה אני רוצה את הבחורה, האפשרות אחת שאתה מנסה להבין למה אתה רוצה אותה. ואז אתה אומר, כי אם לא היה אכפת לי, אז זה לא מקדם אותנו ללמה אתה רוצה את הבחורה. נכון. וכשאתה שואל למה אני רוצה את הבחורה, זה לא למה אני רוצה אותה. זה האם אני בטוח שאני רוצה אותה, האם אני חייב לרצות אותה, איך אני יכול להיפטר מזה שאני רוצה אותה. אנחנו מנסים להגיע לשם בכלל. נכון. אז אתה אומר, מה אכפת לי? אז הנה, נפטרנו. נכון. זה לא חייבת להיות תשובה לשאלה למה. מבחינתי תגיד, אין סיבה ואני לא רוצה אותה. נכון, אבל אני אומר, אבל זה לא המצב. אני אומר, למה זה לא המצב שלא אכפת לי? למה כן אכפת לי? לא הבנתי, מה? השאלה שאני שואל, זה למה אכפת לי ולא לא אכפת לי? זה בעצם השאלה. נכון, למה באמת? ואז אני עונה תשובה. נכון? כמו, אני לא רוצה... לא, אבל מה שחשוב זה שתיתן תשובה שהיא לא נובעת מזה בעצם שאכפת לך. למה אני רוצה את הבחורה? לא, היא כן נובעת מזה שאכפת לי, אני פשוט לוקח בחשבון שזה לא מחויב שאכפת לי. הבעיה שכששואלים אותך למה אתה רוצה את הבחורה, אתה נותן תשובה שהיא בסוף נובעת מזה שאתה רוצה את הבחורה. זאת הבעיה שאנחנו מנסים למנוע. זה לא, אין לי בעיה שתגיד, אני רוצה את הבחורה כי אני לא רוצה למות והיא תציל אותי עם המוות, זה בסדר. הבעיה שלנו שכשאנחנו נשאל למה אתה לא רוצה את הבחורה, אתה מתישהו תגיד, אתה תביא איזו סיבה שהיא נובעת מהתוצאה. כן, הבנתי את זה.
אני לא רוצה למות כי אני רוצה לחיות, נגיד משהו כזה. אני לא רוצה למות כי אני לא רוצה למות. רק אומר שמה שפתר לי את זה, זה להגיד שאז במקרה של ההפך גם לא הייתי רוצה את הבחורה. אם אני לא אומר את המשפט הזה, אני כן יכול לחזור. אתה אומר משהו אחר, אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר, זה מה שדיברנו פעם קודמת, שגם כשאתה נכנס לרמה השנייה, אתה תמיד זוכר את ההפכים של הרמה הקודמת. כן, ובלי זה, גם אם אני אגיד ההפך, אני עלול לחזור. זה נכון, אבל אם אתה עובד מסודר עם נייר, ואתה רושם אוקיי, כי אם לא היה אכפת לי אם אני איתה או בלעדיה, וממילא הייתי בלעדיה, והיה לי לבד, ולא היה לי חברים, אז אתה רושם פשוט לרשום את זה, ואז אתה מסתכל על הכל ביחידה אחת, כי אם לא אתה שוכח שאנחנו התחלנו מלא אכפת לי, ואז אתה פתאום אומר, כי אני בודד, כי אני רוצה את הבחורה. דוגמה, בוא נתן דוגמה. למה אתה רוצה את הבחורה? כי אני הולך למפגש חברתי. אוקיי, ו? ושם כל אחד יש לו מישהי. ואז, לא, בוא נעשה אחרת. למה אתה רוצה להיות בזוגיות? אוקיי, למה אתה רוצה להיות בזוגיות? טוב, אני הולך למפגש חברתי, ולכל אחד יש לו, יש לו שם מישהי, ואני מרגיש שאני... למה אני לבד? אז אני רוצה את הזוגיות. נכון? אוקיי. ואז נשאל אותו, אוקיי, ואם אתה הולך למפגש חברתי ולכולם יש כיסא גלגלים, ולך אין, אתה רע לך מזה? לא. נכון? יפה. זאת אומרת שזה שרע לך, זה לא מזה שלכולם יש ולך אין, זה מזה שלכולם יש משהו שאתה רוצה ושלך אין. אני אשאל אותך, אז למה אתה רוצה את הבחורה? ואז אתה מנסה סיבוב, כי אני מרגיש כי לכולם יש מישהי, ואז אני חושב שאני בודד, ואז אני מרגיש שאני רוצה בחורה. אז הנה לא. הוא נשאל את זה אחרת. למה אתה רוצה בחורה ולא, למה אתה רוצה בזוגיות ולא, לא אכפת לך אם תהיה לבד או לא? אז בוא ניקח את התרחיש הבא. נניח שאתה, לא אכפת לך אם אתה בזוגיות או לא. או נניח שאתה רוצה להיות לבד ולא רוצה להיות בזוגיות. אוקיי, מה עכשיו קורה? אז עכשיו אתה הרי מפגש חברתי מתוך מחשבה שלא אכפת לך אם אתה בזוגיות או לא, או שאתה רוצה להיות לבד ואתה הולך למפגש חברתי ולכולם בזוגיות ואתה מה אמרנו? לא אכפת לך אם אתה בזוגיות או לא, או שאתה רוצה להיות לבד, ולכולם יש זוגיות, זה מפריע לך שיש להם זוגיות ולחיים? אם אתה מראש לא רוצה, אז מה אכפת לך שלהם יש ולחיים? עכשיו, לפעמים צריך לפרט את זה עוד יותר, כי לפעמים צריך ללכת כמה שכבות, כי אם זה וזה וזה וזה, אבל לפרט את כל הפירוט, אז מה בא עכשיו? ואז באמת אין שום בעיה. אתה הבנת? מה אתה? בדבר, זה... אתה הבנת אבל את הסיבה שצריך לפרט? לפרט גם הבנתי קודם. רק שלפעמים בנאדם שוכח. אם אתה שוכח, אז תפרט. תפרט לא תיכנס ללופ. מה אתה רוצה להגיד? לא הבנתי למה אם אני רואה את כל התמונה של גם ההפך וגם זה, זה מחייב אותי להפסיק לרצות את מה שרציתי. אני מעולם לא אמרתי את זה. אז מה זה עוזר לי? אמרתי שזה עוזר לך לא להיכנס ללופ. מה זה אומר? זה אומר שאם את שואלת אומרת למה אני רוצה משהו, שאת לא תגיעי למצב. למה אני רוצה את A, בגלל B, בגלל C, בגלל D, בגלל A, בגלל A. זה רק מונע את זה. זה לא אומר שתמציאי סיבה, זה לא אומר שילך יותר טוב, זה לא אומר כלום. זה אומר שלפחות לא תגיעי למצב שאת A. איך הגעתי פתאום ל-A, אבל אמרתי, שאלתי למה אני רוצה את A, בגלל A. זה כל מה שזה מנע, לא מעבר לזה. יש לי שאלה, אם אני שואל את הלמה המקורי ויש לו ו... מסוים. מה זאת אומרת? נגיד, למה אני רוצה ש-X תאהב אותי ושהיא תנשק אותי כל בוקר, ואז השאלה, ולא אכפת לי אם X תאהב אותי ושהיא תנשק אותי כל בוקר. לא, זה לא מדויק. זהו. למה אני רוצה ש-X תאהב אותי ו... סבבה. למה אני רוצה ש-X תאהב אותי ושהיא תנשק אותי כל בוקר ולא? לא אכפת לי אם היא תאהב אותי. ולא אכפת לי אם היא תנשק אותי כל בוקר, ולא, אני לא רוצה שהיא תהיה איתי, ואני לא רוצה שהיא תנשק אותי כל בוקר, כי אם לא הייתי רוצה אותה, ולא הייתי רוצה שהיא תנשק אותי כל בוקר, או שלא היה אכפת לי אם אני איתה או לא, ולא היה אכפת לי אם אני משק אותי כל בוקר, תשים, אני לא אכפת לי על כל אחד מהווה. הבנתי. זה הכל? זה אפשרות אחת, אפשרות נוספת, כי אם הייתי רוצה אותה, אתה יכול לשים את הייתי רוצה אותה, ורק על החלק השני להגיד ולא אכפת לי. כי אם הייתי רוצה אותה, אבל לא היה אכפת לי אם היא תנשק אותי כל בוקר, או שאני רוצה אותה, אבל אני רוצה שהיא לא תנשק אותי כל בוקר, עדיין הייתה בעיה. אז יש גם את זה, יש הרבה הפכים, יש הרבה הפכים. השאלה אם אני בתוך הנגררים גם צריך לרדת, להפוך את כולם. עדיף לך בגדול תמיד לקחת את ההפך המוחלט. מה זה אומר ההפך המוחלט? אני
רוצה להיות איתה, ושתנשק אותי כל בוקר. ההפך של זה, אני רוצה לא להיות איתה, ושכל בוקר היא תזרוק על האבנים. זה ההפך. זה ההפך. תמיד, לך על המוחלט, תגיד, נגיד שהיא כל בוקר תנסה לחסל אותי. מה הבעיה בזה? לך על ההפך, תתפרע. להפוך את כל הנגררים גם, כל מיני, לעשות... לך תהפוך את כל הנגררים, אבל תהפוך אותם במוחלט. אם אתה רוצה לקצר את התהליך, הכל, תביא את ההפך של המוחלט. במקום לשאול למה אני רוצה שהיא תאהב אותי, ולא, לא אכפת לי אם אוהבת אותי או לא, או אני רוצה שהיא תשנא אותי, תשאל ההפך, למה אני רוצה שהיא תאהב אותי? ההפך של זה זה היא שונאת אותי, וההפך היותר גדול של זה זה כל האנשים בעולם שונאים אותי. ההפך של זה זה כל העולם כולו שנא, שונא וישנא אותי. אז תתה יותר מזה, מה אכפת לי אם כל העולם, כל מי שואל, למה אני רוצה שהיא תאהב אותי ולא, לא אכפת לי אם כל העולם כולו ישנא אותי? בוא נגיד שכולם ישנאו אותי, מה הבא בזה? דרך על הכל כבר. אז אני אומר, אגיד לך, שנייה, עכשיו, מה החיסרון בגישה הזאת? יותר מדי כבד, לא? לא, זה הרבה יותר טוב. אבל מה החיסרון בגישה הזאת? החיסרון שלא תמיד זה פרקטי עם בן אדם רגיל. כי בן אדם רגיל, לפעמים אומרים לו ככה, מה אכפת לך אם היא תאהב אותך או לא? ואז הוא אומר לעצמו, נכון, מה אכפת לי? הרי מישהו אחר יאהב אותי והוא נרגע. אבל אם אנחנו נלך איתו על האופציה של מה אכפת לך אם היא אוהבת אותך או לא, מה אכפת, אולי כולם ישנאו אותך, אז הוא לא נרגע, כי זה כאילו שכל גדול יותר. עוד פעם, בן אדם רגיל אומר, אני רוצה שהיא תאהב אותי. למה אתה רוצה שהיא תאהב אותך? אנחנו יכול להיות שאנחנו ננסה לגרום לו להבין שהיא לא מחויב שהיא תאהב אותך, מישהי אחרת יכולה לאהוב אותך. אם אנחנו נלך לשאלה, למה אתה רוצה שהיא תאהב אותך ולא, לא אכפת לך אם כל העולם כולו ישנא אותך, זו שאלה גדולה מדי עבורו. ואז היא תטיל לו ספק המחויב גדול מדי. ואז נגיד הוא יגיד, כי אם כל האנשים בעולם ישנאו אותי, אז מה הבעיה? נניח שכל האנשים בעולם שונאים אותך. כולם שונאים אותך שאין שום דבר בעולם שהם שונאים חוץ ממך, הם שונאים אותך ורק אותך. כל פעם שמישהו שונאים אותך, כולם, מה הבעיה בזה? מה יכול לקרות? מה יקרה? מה יקרה? ירביצו לי. רק ירביצו לי?